הנאמי ברן היא הקורקינט שמשגע את העולם, הקורקינט הכי מדובר השנה, ולמה? זה עולה 72 וולט, 30 אמפר. חברים, יש לכם פה טווח של עד 80 קילומטר לטעינה עם כוח פשוט לא נורמלי, הכלי שתי מנועים, כן? אנחנו מבינים אחד את השני. ג'אנטים 11 אינץ', לא 10, מה שעוזר לכלי להיות הרבה יותר גבוה. השלדה בכלי הזה היא שלדת צינורות, מה שעוזר לשלדה להיות הרבה יותר יציבה ועמידה. מנגנון קיפול וכידון. אתם בטח יודעים שהחוליה החלשה בכל כלי, אם זה אופניים, אם זה קורקינט, זה מנגנון הקיפול. מנגנון הקיפול פה הוא פטנט ייחודי של נאמי, וכל הכידון עשוי מקרבון אמיתי. כל מה שאתם מכירים משאר הכלים בכלי הזה לא קיים. הבולמים, חברים, הם הידראולים, ואני לא מדבר על הברקסים, כי הברקסים מן הסתם הידראולים. השיכוך, אני מדבר על השיכוך. הבולמים של הכלי הם הידראולים.